טורטלים יום ירח מלא, יום גורדמה, פוקוגובים בתאים מיוחדים וימים כושים. במרח דודני חודשים נקבעים כימים דתיים מיוחדים וימים כושים. יום הירח המלא של חודש טוב האלים נקבע כיום הגורדמה, בהתבסס על קוד ומג'ות כאשר 550 צ'אט קוד שהודעתי. יום הירח המלא של טעות האלים נקבע כיום גורדמה, המילה המקורית הייתה קורדמה ומאוחר יותר היא שונתה לקודקוט גורדמה. גור פירושו כבוד, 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 כבוד. דמה יכולה להיות מוגדרת כדהרמה שיש לפעול לפיה, מתרגלים ומתחזקים בתקתה. אנשי קורו מתרגלים את הדהרמה, אסביר שזה נקרא קורו דהרמה. מקרה קורו דהרמה, קורו דהר זה מתייחס לחמשת המצוות איתר חיים קודמים. הבודק שהיה מלך קורביה של אינדה פטנגלה ציווה בכל המדינה לקיים את חמשת המצוות ומלא אותה במידות טובות. מכיוון שכל המדינה קיימה את חמשת המצוות פיתחה המדינה ההיא מזג האוויר היה נאה ויבולים, והאורז והמים היו בשפע, ואנשי המדינה היו שלווים ויציבים. מכיוון שהם היו בטוחים במידות טובות, הם חיו זמן רב, הם גם היו נקיים ממחלות. באותו זמן במדינה האחרת דארפור שנשלטה על ידי מלך קלינגה הייתה בצורת. אורז ומים היו נדירים והעם התמודד עם קשיים שונים, לכן מלך קלינגה חקר את מצב ארצו של מלך קאורה, והוא גרם לו ללכת לפי הקורו דהרמה שנהוג על ידי מלך קאורה, והפך את עמו למושלם במידות טובות. בגלל תרגול הקורו דהרמה זה מזג האוויר בארצו של מלך קלינגה היה גם הרווח מדינה הייתה שלווה. זהו כוחם של חמשת המצוות, כל אחד צריך לפחות להימנע מהרג חייו ולהימנע מגמיל את רכושו, להימנע מעוף, להימנע משקר, להימנע מאלכוהול וסמים. אם נוכל לשמור על הימנעות מאכילה ושתייה, נהיה שלווים בנפשנו ולא ניפגע זה מזה. מכלל חיים קורו דהרמה מקיים את חדאים מתחדמים כימים דתאים מיוחדים. יום הירח המלא של חודש טוב האלים נקבע כיום הגורדמה, דתאים מיוחדים וימים כושים. יום הירח